טוב לכם, ערב שבת שלום לכולם, יום חמישי בערב, אנחנו ברדיו גלי ישראל, בתוכנית אקטואליה יהודית, אני אחי עמידת, זכיתי להחליף את אבי ברמן, שנמצא כרגע בשליחות, ואני מחליף אותו פה איתכם. תוכנית אקטואליה יהודית עם מורנו ורבנו הרב שמואל אליהו שליטה, ואנחנו נעסוק היום בעזרת השם בנושא של שליחות ציבורית, ונגיד קודם כל ערב שלום, ערב שבת שלום וערב טוב לרב. שלום שלום. שלום עליכם. אהב, הייתי שמח לשאול את הרב הפעם, בנושא של שליחות ציבורית. אדם שלמד בישיבה שנים טובות, ומרגיש שהוא צריך לצאת החוצה לעולם לשליחות ציבורית מסוימת, ו... יש כאלה הולכים לשליחות בצבא, יש כאלה הולכים לשליחות אולי אפילו בפוליטיקה, יש כאלה שהולכים לשליחות בהפצת תורה, אנשים שכמובן מתאימים לעולם התורה. מי שמחפש שליחות אחרת, בעבר הרב דיבר הרבה על הנושא של, של שליחות בעולם הציבורי, איזה שליחות אדם צריך לצאת ולעשות? אתה רוצה פרקטיקה או דבר תורה? אני רוצה תורה שאפשר להוריד אותה לחיי המעשה. איך מורידים אותה לחיי המעשה? יש בהלכה כתוב שקדושה זה אחד הדברים החשובים, שאפילו אם אתה נמצא באמצע קריאת שמע, ואתה שומע קדושה, אתה עונה. או קדיש, גם אתה עונה. בכל מקום שכתוב קדושה או קדיש, יש שלוש חלקים. יש ברכה, אנחנו אומרים קדוש וברוך, ואחרי זה מלכות, אם לא חשם לעולם. זאת אומרת, חלק מהקדושה זה מלכות. אנחנו גם אומרים בעשרת ימי תשובה, המלך הקדוש. והרב קוק כותב באחד הספרים שלו, דבר מאוד פשוט. הוא אומר, בטבע האדם חושבים שכל מה שקשור לפוליטיקה, למלכות, זה דבר מאוס, זה דבר... יש הרבה בדיחות על זה. אבל זה לא נכון. כשאנחנו מתפללים על מלכות בדוד, אנחנו מדברים על מלכות של קדושה. יש דבר כזה. כשאנחנו מדברים על מלכות, הרי בתפילה המילה מלכות מופיעה עשרות פעמים. זה מתבטא דרך מלכות בשר ודם. זה פסוקים מפורשים. תגלה ותראה מלכותך עלינו מהרה. מלכות השם דרך המלכות של בני אדם. ומלכות של בני אדם זה מלכות. מה זה מלכות? מלכות בדוד, מלכות שלמה, עם כל המורכבות של מלכות. ולכן יש ערך גדול מאוד למלכות, שהיא על פי דרכה של תורה. על פי דרכה של קדושה. זה, לפי אנשים בורחים, אומרים, עזוב אותי, אני... אני אומר, זה לא תמיד עולם נחמד, כאילו זה הרבה פעמים, בוא נגיד, בעולמה של תורה יותר קל, הדברים, אתה חי בסביבה יותר... כן, אפילו גם הצבא, עם כל המורכבות של צבא, אתה יודע שאתה נמצא בשליחות של קדושה. אבל כשאדם, אתה יודע, אני מגיע לעם ישראל, זה קל, או התיישבות, אתה יודע, אני מיישב את ארץ ישראל, גאולה. אבל כשאתה נמצא בשירות ציבורי, אתה לפעמים לא מרגיש את זה, אתה מרגיש עבודה פקידותית משמימה. עלול, כן? אז זה לא נכון. זה דבר שמאוד חשוב. ואיך אמר לי חבר, יש פה שני דברים חשובים. צריך להבין שקדושה אמיתית מגיעה דרך מלכות. קדושה בלי מלכות, זה היה לנו בגלות כבר 2000 שנה, והראינו שזה לא בדיוק עובד. עובד, אין ספק שזה עובד, יצאו הרבה דברים טובים בשנות הגלות, תלמוד בבלי וכו', כל הספר השו"ת. אבל הקדושה שהיא באמת צריכה להיות, היא קדושה שבאה עם מלכות, עם עוצמה. וירד מים עד ים, לארץ תפסי ארץ, אם לא חשם לעולם. אנחנו מדברים על מלכות, משהו שישפיע, קרין על כל העולם. וזה קורה רק כשיש מלכות, לא כשאנחנו נמצאים בשוליים של האוטובוס. כשאנחנו יושבים מיד ההגה. אין השורה, אלא על חכם וגיבור ועשיר. חכם וגיבור ועשיר ומלכות. זאת אומרת, זה צריך מלכות. כתוב על משה, שממנו לומדים חכם וגיבור ועשיר,
והיא בישורון מלך, זאת אומרת, הוא התנהל כמו מלך, הוא בא במלכות לפרעה, הוא בא במלכות לעם ישראל, הוא הנהיג אותם, הוא לא נתן להם להתברבר בשטח, הוא הוביל אותם את המהלך הכי משמעותי בחיים שלהם, ממצרים לארץ ישראל, לא רק פיזית, רוחנית, מתרבות של עבדים, מתרבות של בני חורים. הרב, ביקשתי בשביל הנושא הזה, מחבר שלמדתי בישיבה, יוני כהן, שהוא נמצא בשירות הציבורי, מנהל פרויקטים באחד ממשרדי הממשלה, היה בעבר גם עוזר של אחד המנכ"לים של משרדי הממשלה, נמצא כבר כמה שנים טובות בשירות הציבורי, שיעזור לנו להבין את השליחות במקום הזה. יוני איתנו? בוקר טוב רב. יוני, כן, הנה עכשיו שומעים אותך. בוקר טוב. בוקר טוב, ערב טוב. השאלה שלי, עם ההדרשה שלי, היא מתלבשת על המציאות. שמה? הרב שואל עם הדברים שהרב אמר ברמה התורנית, איך אתה רואה אותם עובדים במציאות? הרב, אני חייב להגיד שאני קצת התרגשתי מהדברים, כי בדרך כלל שמדברים על השירות הציבורי, מתכוונים לפוליטיקה או לדברים פרלמנטריים, דברים כאלה, כנסת, שרים, כל ה... ושהרב אמר פקידות, אפורה, והרגשתי שהרב נוגע בנקודה שאני באמת גם רציתי לשאול עליה. אז אם זה לי, שאני... כן, כן. רב? כן, איתכם. כן. אז אני, האמת שגם אחיה הזכיר, בסוף אני מרגיש כמישהו שגדל בציונות הדתית ולמד הרבה שנים בישיבה, והגעתי לשירות הציבורי כביכול, כמובן בהשגחה, אבל בדרך עצמאית. כאילו אתה שהלכת לשירות הציבורי, לא הלכת מתוך שליחות שזה עכשיו המשימה הלאומית הבאה? הלכתי מתוך שליחות, אבל לא הכרתי אף אחד, לא שנים לפניי בישיבה ולא שנים אחריי, ולא שכנים ולא דודים, משום מעגל שלי לא הכרתי שנמצא שם, ו... צבא, דיברו הרבה על צבא, היה גם תקופה שאורי אורבך זכרו לברכה, דיבר על הטובים לתקשורת, ודיברו על פוליטיקה, אבל אף אחד לא דיבר ממש על השירות הציבורי, על מה שנקרא האדמיניסטריישן, כאילו הפקידות, המשרדים, העבודה היומיומית, ואנחנו נגיד בישיבה שמאוד הדגישו גרעינים תורניים, אני לא חושב שאי פעם, כאילו גרעינים תורניים בצבא, לא מדגישים את הצד הזה, ו... הייתי שואל את הרב בעצם מה לדעתו צריך לעשות, אחד להעלות את המודעות לנושא הזה, לעבודה המקצועית של השירות הציבורי. בסוף השירות הציבורי הוא קובע את היום יום שלנו, הרבה ממנו שלנו כתושבים פה במדינה האהובה שלנו, וגם ראינו אחרי הסביב באוקטובר כמה חשוב שפתאום יש את הרובד הפוליטי, אבל אם הרובד ה... המקצועי לא מספיק מקצועי ולא מספיק מוכשר, אז איך רואים את זה בשטח שפתאום המדינה לא מתפקדת, או שפתאום, וזה לא תפקיד, יש גם תפקוד מדיני, ואני שם את זה בצד. שחושבים על מחדלים של השביעי באוקטובר, של שמחת תורה, מדברים בעיקר בדרך כלל על מחדלים של הצבא. אתה יכול, לשנייה לפני שאנחנו נשאל את הרב, רק לטובת המאזינים, להסביר לנו מה זה אומר, כאילו, למה זה כל כך משמעותי, איזה מחדלים, כאילו, מה זה משנה אם הפקידה במשרד הפנים היא חושבת א', חושבת ב', אם היא איכותית או לא איכותית, בדרך כלל גם הדרג הפקידותי בשירות, הדרג של השירות הציבורי שהאזרח הפשוט פוגש, זה גם באמת עבודה די בירוקרטית יבשה, שאדם פוגש, שהוא הולך להוציא רישיון נהיגה, או שהוא צריך להוציא איזשהו... נכון. אז אני אגיד, קודם כל, אני לא רוצה לדבר בלשון של מחדל, כי אני לא חקרתי ולא יודע, אני אדבר על התחושה הציבורית שהרגישו שהמדינה לא נמצאת, ואני, למה באמת חשוב גם, זה השאלה גם, למה אם העבודה נורא אפורה ונורא סיזיפית מחוזרת על עצמה, למה צריך באמת לבוא אלה מתוך ערכים ולבוא בתור לדבר, הרב דיבר על המלכות, כאילו לכאורה אם יש לך נועל ואתה יודע מה אתה צריך לעשות, אז למה צריך את הרעיונות הגדולים ונקרא לזה את האתוס של הדבר הגדול שאתה עושה, ודווקא אני חושב שכשאתה מגיע
לדברים הכי פשוטים, לדרך ארץ שלנו, של ה, של ה, של העולם, אבל מתוך מקום שאתה מלא, ואתה יודע מה אתה עושה, ולמה אתה עושה, וכמה זה חשוב, השירות שלך יהיה יותר טוב, כי אתה, אתה מבין למה אתה עושה, והמסירות שלך תהיה יותר טובה, הדרישה שלך בסוף, אני, לפעמים אני אומר שהרבה, הרבה פעמים שעבודה פקידותית זה קצת כמו בן אדם למקום, כי אף אחד לא יודע, ב-12 בלילה, אם תיקנת עוד איזה משהו ועוד איזה מסמך, זה רק אתה והקדוש ברוך הוא יודעים, ובסוף זה אמור לצאת לטובה. שאם אני שואל אותך, מה המשמעות יכולה להיות של המסמך הזה, לדוגמה? מה המשמעות של העבודה שלך? זה שאתה דייקת קריטריון יותר טוב, עשית משהו קצת יותר טוב, ששייפת משהו, אז יכול להיות שבקצה עוד אנשים ייהנו ממנו, ויקבלו משהו קצת יותר טוב, אני מחיש לך את זה, אחיה. בסיפור, היה לי חבר חברותה, רב יהודה מלי, שעבד הרבה בשירות הציבורי, והוא סיפר לי שפעם אחת הוא נשאל שאלה שגם אני נשאלתי אותה, אבל שמעתי את זה ממנו לראשונה. הוא סיפר שפעם אחת שאלת איזה מורה שהוא קידם אותו להיות מנהל. אמרתי, שמע, אני כל החיים למדתי בישיבה, למדתי פה, למדתי שם, ובכיתה אני מלמד את מה שלמדתי. אז אני מרגיש שהתורה שלי עושה משהו. אני בא להיות מנהל, אני מאשר המורה, מאשר זה, מאשר... אני לא מרגיש שהתורה שלי באה ידי ביטוי. מה הקשר בין מה שלמדתי בישיבה לבין זה? בזה שאני יושב במשרד, אין תלמידים מול העיניים, ממש אני מרגיש שפספוס. אז הוא אמר לו, בסופו של דבר, כל התורה שלך מתבטאת בהחלטות, שאם הן נובעות מתוך עולם של ערכים ותורה, אז הן החלטות מסוג אחד, ואם הן נובעות מתוך עולם ריק, אז הן מסוג אחר, ומשפיעות לא על 30 תלמידים בכיתה, אלא על 300-600 תלמידים בבית ספר. וזה כל, זה החלטות שנראות טכניות, אבל ההשפעות הרוחניות שלהן הן ענקיות. אם אתה מפקח, אז ההחלטות שלך משפיעות על אלפי או עשרות אלפי תלמידים. ואם אתה פקיד בממשלה, אתה יכול בהחלטה אחת להשפיע על, לפעמים על מיליונים. ואם זה בא מעולם של ערכים, אז זה תהיה החלטה אחת, ואם זה בא מעולם לא ערכי, זה בא החלטה אחרת. אז זה לא נראה, כשאתה עמוד מול התלמידים, אז אתה מרגיש את מול העיניים, הנה, התלמיד עשה, וואו. הנה הנשמה שנגעתי בה. הנה הנשמה שנגעתי. הנה העיניים הבורקות שמול עיניים. בדיוק. כשאתה יושב מול הנייר, אתה לא רואה את זה. כשאתה מתקן את המסמך, אתה לא שם לב. אבל באמת, אדם צריך להפעיל את את המחשבה, את הדמיון, כדי להבין שהוא נוגע בשורת החלטות שבסופו של דבר משנה את אופי המדינה. יוני, תן לנו איזה דוגמה סתם. בחור ששנה, שנתיים, שלוש בשירות הציבורי קצת התקדם, ב-12 בלילה יושב עם עצמו במשרד, ההשקעה שלו עכשיו בלעשות עכשיו את העבודה שלו כמו שצריך, יכולה להשפיע על כמה אנשים או על כמה כסף, רק ככה בשביל... זה יכול להיות לך אנשים שהם 3-4 שנים בממשלה ויכולים לנהל עשרות או מאות מיליונים, זה מאוד, גם אין עשרות או מאות מיליונים? מאות מיליוני שקלים? אם בן אדם שלוש שנים יצא מהישיבה, הגיע לנקודת השפעה שעכשיו תחת ידיו... יכול להגיע להתעסק בעשרות מיליונים, זה לא תמיד קורה, אבל זה יכול לקרות, ויש עדיין מנגנוני בקרה, אבל היכולת שלך היא יכולה להיות מאוד... זה גם קצת ביחס לצבא, וגם בזה שיש... וגם מה שמפעמים מתעתע בשירות הציבורי, שאתה מקבל הרבה כוח שהוא לא שלך, אתה רק שליח. והשאלה אם תעשה את זה כשליח נקי או כאדם ש... או שאתה מתנהל בעצלתיים, או שאתה... הכסף ילך למקומות הלא נכונים, כי עשית את השליחות שלך בצורה לא נקייה. אני חושב שבסוף יש... כשאתה מגיע, נגיד, מעולם של ישיבה, יש רצף שלם של ערכים ורמות, נקרא לזה כמו הדרגות בקדושה, ש... יש דרגות שהן דרך ארץ, את התקויות הכי מקצועי וכו', ועל גביהם אתה בונה את השאר, ואני חושב שגם בשירות הציבורי, וגם קצת קשור ככל שמתקדמים בדרגות, יש
אני חושב שבהתחלה זה יותר דורגות דרך ארץ, של, של יושרה, של להיות מקצועי, לדבר אמת, להגיד על הן הן ועליו לב, ללמד לשמך לומר איני יודע כשצריך, וזה המון המון דברים ש, שצריך לקחת, ואני חושב שככל שאתה עקבי במידות, אתה מתקדם בסולם ואתה, ו, והאתגרים גדלים, ומצד שני השפעה גדלה, ומצד שלישי, ואתה באמת רואה השקה, השקה ל, ל, למידות ולערכים ש, שהתמלאת בהם לפני. תראה, זה, אחי, זה, יש איזה ביטוי בכל, לא רק בתחום של חינוך, בתחום של כשרות. אתה יודע, אני עובד היום בתחום של כשרות ציבורית. לפעמים זה משמים, אתה אומר, מה, אני אתחיל לשבת בישיבות, אני... בסוף, החלטה פקידותית, בסופו של דבר, היא תכריע כמה כשר אנשים יאכלו, כמה לא יאכלו. זה הכל בסוף החלטות פקידותיות. של לעבור על איזשהו מסמך כן, משמים עם... כן, אבל לראות אם זה מתאים או לא מתאים. אם, אתה, בסוף זה החלטה שאתה יושב במשרד, אתה לא נמצא במפעל עם יד כל המשחטה, או ליד כל המפעל, ובדוק, אתה לא נמצא מול המוצרים, אתה נמצא מול הניירות. ואתה עובר על מספרים. אבל שם אתה מקבל את ההחלטות שהן בסופו של דבר הרבה יותר משמעותיות לעולם הכשרות, או בצבא, כן? אם אתה אומר, בסוף, אם הפקיד הזה שישב, החליט לישון או לא לישון, בשמחת תורה, או מה שקוראים שביעי באוקטובר, אם הוא עשה את העבודה שלו נכונה או לא נכונה, אז זה בסוף מתפתה בחיילים חיים ומתים, כן? אבל זה בעולמות, מה שנקרא, זה בשליחות שכולנו מכירים, בצבא, בכשרות, בעולם התורה, אבל אני שואל בסוף אבל... במשרד התחבורה, לא, שצריך אבל... לאשר איזה מחלף. זה, זה מה, זה חיים. כותב המערם על שייך, שההחלטות האלה שאנחנו מדברים עליה, של מחלף וכדומה, הם... אתה יודע, הם... משרד הפנים, צריך עכשיו לאשר תעודת זהות, דרכונים... כן, הוא מדבר על... הוא מדבר תקציב על... לרשויות. זאת אומרת, ההחלטות האלה ש... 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 שעוסקות ב... ב... בניהול המדינה, בצורה... בניהול עיר, הוא מדבר על ניהול עיר, בצורה נכונה... יש בזה קידוש השם, כי אם לעשות בצורה נכונה או לא בצורה נכונה. אם פינוי ההשפעה בצפת יעשה בצורה נכונה, אז זה קידוש השם, ואם לא, זה חרפה. ואם עמודי החשמל יהיו בצורה נכונה או לא נכונה, אז בסוף שאלה, איך תראה מדינת ישראל, איך יהיו החיים פה, אם זה יהיה קל, או כמו, זה יראה כמו שזה נראה בעזה. שם בדיוק הדוגמה לחוסר מלכות. אני חייב לספר לך סיפור. אני זוכר, כמו בטח הרבה אחרים, אבל אני מספר את החוויה האישית שלי, שהייתי חייל במלחמת לבנון הראשונה, ועברתי את הגבול פעם מופנה ללבנון. לפני שאתה מדבר על מחבלים, ואתה מדבר על... אתה רואה את הכבישים בלבנון, אתה פשוט בשוק, בשוק, חוסר אכפתיות, זה לא יומן. כשאני ראיתי ילד נוהג במרצדס, ראיתי, בבירות, אמרתי, מי זה? איזה מדינה מטומטמת יש פה? אין פה מלכות. יכול להיות שיש איזה מישהו שיושב על כיסא וכתוב בכניסה נשיא לבנון, לא יודע. לא משול בכלום. והאנרכיה היא מטורפת. עד כדי כך שאם מישהו עושה תאונה ומתגלגל לצד הכביש, אף אחד לא... אף אחד לא יבוא להציל אותו, אף אחד לא ידע מזה. לא ידע מזה, אבל לא יבוא להציל. כלום, שום דבר. לא אכפת להם. אנרכיה. זה מה שראיתי... כשאתה חוזר חזרה את מעבר הגבול באופן נקרא, או בשער הפתמה, ואתה פתאום רואה רמזור, ואתה רואה שוטר תנועה, אתה בא לך לחבק אותו, ואתה לך דוח, מה אתה מחבק אותו? תן דוח, אחי, שיחיינו וקימה. סוף סוף יש מישהו... יוני, רצית לשאול קודם את הרב איזושהי שאלה? כן, רציתי רק עם הרב, ואני... האמת שהשיחה הזאת אני מאוד גם מרגשת שהרב נוגע ממש בנקודות, ורציתי עכשיו לשאול אחרי השביעי באוקטובר, ואנחנו גם יודעים לפי גם תחושה וגם נתונים שיש ירידה גם באמון של הציבור בשירות הציבורי, מה זה קריאה מהרב, או מה הרב מציע לעשות, או איך אפשר לעודד את הדבר הזה שיהיה בסוף... אנחנו רוצים שהמהנדסים המוכשרים והעורכי דין המוכשרים והפרויקטורים המוכשרים יגיעו לשירות הציבורי. אני קודם רוצה לומר, לכל מי שנמצא בשירות הציבורי, צריך כל בוקר לשם ייחוד. להבין את גודל המצווה שהוא עושה, כי הוא עלול לחשוב שהוא נמצא במקום הכי
שולי, זה ממש לא. שאדם יבין את גודל השליחות שהוא עושה. זה דבר ראשון, שהוא נמצא שם. שניים, לא להישאב לאווירה הקיימת. זה נכון לכל דבר, זה נכון, מי שנמצא בצבא, אמרו לו, אל תישאב לאווירה של הצבא, תביא את, אווירה, תביא את רוח הישיבה לתוך הצבא. אותו דבר שמונה למישהו שבא לתקשורת. אל תישאב לאג'נדות של התקשורת ותהיה חלק מהטרלול. תביא את הרוח של הישיבה. אותו דבר לשירות הציבורי. אדם צריך לא להישאב לאווירה שעלולה להיווצר, כמו בכל מקום. יש תמיד אווירה של צריך להביא את רוח התורה לתוך השירות הציבורי. זה דבר ראשון. דבר שני, צריך לומר לאנשים, דו לכם, בסופו של דבר, מה שקוראים הדיפ סטייט, הפקידות, היא גורם משפיע לא פחות מהנבחר. אתה יכול לבחור ראש הממשלה, ואתה יכול לבחור נשיא, ואתה יכול לבחור בכנסת. כולנו ראינו מה עושה השופטים, אבל זה לא רק השופטים. הם יכולים להכיר את כל מה שבחרת. זה הפקידים. הפקידים בפרקליטות, בסוף זה פקידים. הם מחליטים. ובסוף דבר הפקידים במשרד האוצר, הם מחליטים. והפקידים בכל משרד ממשלתי, משרד החינוך, הם מחליטים. אלה ספרי חינוך, אלה ספרי לימוד וכדומה. יש לפקידים האלה, שאנחנו, כשאנחנו עוברים פקידים, אנחנו, התחושה היא קצת זלזול, נכון? אבל זה ממש לא. בסופו של דבר, מדינה נבנית משירות ציבורי, נכון? ולכן אני אומר לאנשים, דו לכם, זו מלאכת קודש, קדושה ומלכות. נחזור לדבר תורה. קדושה ומלכות הולכים ביחד. קדושה באה עם ברכה. והיבר יכולים אותי משביב ויקדש אותו. קדושה באה עם מלכות. בכל קדיש, בכל קדושה, אנחנו רואים את המשפט הזה. זה דבר בסיסי. קדושה באה עם מלכות. באה עם מלכות, מלכות זה בדיוק. זה מלכות, אם זה מלכות בדוד, ואם זה כל מלכות אחרת. גם אנחנו נמצאים היום בסוג של מלכות. נכון, זה עדיין לא מלכות בדוד. אבל אנחנו מרגישים, וזה גם כתוב בספרים, הוא כותב את זה, כשאין מלך, כל דיני המלכות עוברים למנהיג. המנהיג זה לא חייב להיות מלך דווקא. יהושע לא היה מלך, אף פחנה לו דיני מלכות. ותמיד יש מלכות, מלכות של בית חשמונאי, לא היו מלכים, לא היו משבט יהודה, ויש להם דיני מלכות. דיני מלכות הם לאו דווקא מלכות ממש. גם מלכות כמו היום, יש לה בהרבה בחינות דין של מלכות, ומלכות באה ביחד עם קדושה. יוני, מהניסיון שלך, מה האתגרים, בחור ישיבה שעכשיו הגיע ונכנס לתוך השירות הציבורי, מה האתגרים שהוא הולך לפגוש, שככה נשמע מהרב, תציף אותה את האתגרים, נשמע מהרב את ההדרכות. אז כמו שהרב גם אמר, יש את האתגרים הרגילים של להיכנס לסביבה, וסביבה לא בהכרח דתית ומוכרת כמו שהיה בישיבה. יש אתגרים של מקום חדש ועולם מושגים חדש וכזה, והדבר שדווקא הרב קצת התייחס, אני חושב שהוא אתגר עם הזמן, זה קצת כמו אתגר של חיילים עורפיים בצבא, שיש את היום-יום, היום-יום האפור, שחוזר על עצמו, ששם באמת צריך להחזיק ולהבין לאן אתה הולך, וזה המון מאבקים קטני, המון מאבקים גם עם שומרי סף, שהם על דברים קטנים ועל דברים שהם כביכול מאוד, מאוד יכולים להסתיר את המהות, וזה משהו שאני חושב שאם הייתי עכשיו עושה מנטורינג לבחור צעיר בשירות הציבורי, זה כל הזמן להחזיק ראש ולהסתכל אל האופק, אבל כן ללמד את הידיים לעבוד דרך המערכת. כי בסוף אי אפשר רק להיות ברוח, צריך ממש לעבור תחנה, אבל ולהעיר את החיי היום-יום, זה נראה לי כמו החיים עצמם, זה נראה לי האתגר. ברמה האישית, כאילו זה יש איזושהי שחיקה ש... כן, יש שחיקה עם השנים. אני מעריך גם שיש שם הרבה פקידים שהם מה שנקרא מהדור הקודם, ואיזושהי אווירה שאתה נכנס אליה ו... יש שחיקה, יש חדש מול ישן, יש שליחות מול נוחות, יש צעירים מול ותיקים, יש
רצון להשפיע מול לשמר מצב קיים, יש חדש אסור מן התורה במובנים מסוימים, יש הרבה מזה, וגם טוב, זה אולי לשיחה אחרת, כי אני מרגיש שהרב זה מה ש... הסיפור זה גם החוסר יציבות הפוליטית שכבר עכשיו קצת התייצב, אבל של כמעט עשור האחרון, השמונה שנים האחרונות, זה גם משפיע, ותקציבים, וכאילו יש אתם להתנהל בתוך אי ודאות מצד אחד, מצד שני עבודה יומיומית, זה כאילו המון עבודה מול המידות שלך, מול היומיום, איפה אתה לא מתייאש, איפה אתה מתגבר, איפה אתה עושה עוד פעד קטן ועוד פעד קטן, זה כאילו... יוני, דעתי, אנחנו רוצים לברך אותך מאוד על השליחות שאתה נמצא בה, ובהזדמנות זו לברך את כל אלה שנמצאים בשירות הציבורי, שאנחנו לא רואים אותם, ולפעמים לא בדיוק נותנים את הכבוד הראוי להם. רוצים לברך אותם מעומק הלב, שיזכו להיות חלק מבניין מלכות בדוד. אני יודע שזה נשמע גדול, אבל זה האמת. חלק מגילוי שם השם בעולם, שזה מגיע דרך מלכות בשר ודם. שהשם יהיה בעזרכם, שתצליחו, שתעלו מעלה מעלה, ותזכו לקדש שם שמיים ברבים. אמן, אמן. תודה, אמן. יוני. תודה רבה. תודה רב, תודה אחי. להתראות. הרב, זה פותח, אני חושב, את הראש לכיוונים חדשים שעד היום לא... בציבור שלנו, בישיבות, לא תמיד דיברו על השליחות הזאת, ואני הייתי שמח, ברשות הרב, לצרף פה את בנו של הרב, כבוד שר המורשת, השר עמיחי אליהו, שבדיוק יצטרף פה. שלום, שלום וברכה. שלום למאזינים. אתה יודע, ברק רעד דאבוע. רק שהוא נכנס, אני משאיר לו את המיקרופון. ביחד. אני רוצה לשאול אותך, כבוד השר, דווקא לא מה... לא מהכיוון שלך כשר, והשליחות הפוליטית, שבזה יש, בוא נגיד, אני חושב, יותר מודעות בציבור לשליחות של אנחנו צריכים שליחי ציבור, אנחנו צריכים שרים שיהיו בממשלה, אנחנו צריכים חברי כנסת, אלא דווקא ממה שאתה ראית כשר, על השליחות שיש בפקידות הציבורית, בשירות הציבורי, בעולם העשייה הציבורית, שהוא לאו דווקא בפרונט התקשורתי שכולם רואים, אבל אני מבין שיש לו הרבה מאוד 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 השפעה. אז זה כן מהזווית שלי כשר, רק כשאתה מסתכל על ההנהגה בישראל, היא לא בנויה רק מהנהגה פוליטית. יש מנהיגים בהרבה מאוד תחומים. כמו שיש הנהגה פוליטית, יש הנהגה כלכלית, יש הנהגה עסקית, ויש הנהגה פקידותית. זה ברור לך, ואני מקווה שזה ברור למאזינים, ואם לא, אז כדאי שזה יהיה ברור. שפקיד במשרד האוצר משמעותי לא פחות ממגד בצהל. למה? זה לא עבודה שהיא טכנוקרטית, בסוף השר קיבל החלטה להעביר 20 מיליון שקלים או 20 מיליארד שקלים לטובת פעולה X, פעולה Y, והפקיד צריך לחתום ולדאוג שהכסף יעבור מחשבון של המדינה בבנק לחשבון של רשות מקומית. איפה יש לזה מה? אז איך אמר נשיא בית המשפט העליון לשעבר אהרון ברק, הכל שפיט, הכל אנשים. מכיוון שהכל אנשים, ברגע שאתה שר ורוצה לקבל החלטה, אם הפקיד מתנגד אליך אידיאולוגית, הוא ימצא את הדרך לתקוע אותך. מכיוון שיש בדרך כלל 10 פקידים, אם לא יותר, אם לא 20 פקידים בדרך, אז אתה עלול לחלום על הרבה מאוד חלומות שהם בשם הציבור שלך, אבל לא להיות מסוגל לממש אותם. וברגע שיש פקיד שהוא שליח ציבור, שהוא מנהיג, שהוא יודע גם איך להגדיל את הראש, שהוא יודע איך לעשות את הדברים בצורה נכונה, אז הוא יכול לעשות את זה. עכשיו, זה לא רק משרד האוצר, במשרד החוץ. משרד החוץ, אנשים יכולים לעשות למען מדינת ישראל המון, המון, המון. כמו יונתן החשמונאי, לדעת לקדש עם שמיים. היום, פקידי משרד האוצר, השפה שלהם היא לא השפה האמונית. אין לנו בכלל אנשים במשרד האוצר. במשרד החוץ. אין לנו אנשים במשרד החוץ. אין לנו אנשים שדוברים אמונה. עכשיו, העולם כולו צמא לשמוע את דבר השם. אבל שוב, רק כדי לחדד, מה זה, למה אנחנו צריכים אנשים שדוברים אמונה במשרד החוץ? בסוף יש שר החוץ, שנבחר, זה, והוא יהודי שיש לו, או בוא נגיד, הבחור שיוצא עכשיו מישהו, ונגיד לו, לך תהיה שר החוץ, לך תהיה שר החוץ, ותדבר אמונה, ותביא את האור של עם ישראל דרך משרד החוץ. למה, מה החשיבות בפקידים? זה כמו, זה בערך כמו שתגיד, בוא ניקח, רק נהיה משה.
כמו שאמר יתרו, אתה צריך הרבה מאוד שליחים. ואם אתה רוצה להגיע במשרד החוץ ולהשפיע, יש לך המון שגרירויות, ואתה לוקח את המסרים של מדינת ישראל. אם אין לך אנשים שמדברים את המסר, וחיים את המסר, וחיים את הציונות, וחיים את התורה, וחיים את עם ישראל, אז מה יקרה בסוף? אז זה נורא ביום. ורואים את זה בחוש. רואים את זה בחוש, יש אנשים במשרד החוץ, שלמרבה הצער לא יודעים אפילו, כמו תינוק שנשבע. אמנם תינוק שנשבע בתוך הרמון של זהב, כן? בתוך איזשהו שגרירות של זהב, אבל הוא תינוק שנשבע. וכשהעולם כולו רוצה לשמוע את דבר השם, אין מי שיודע לומר את הקריאה הזו. עכשיו, אני אומר את זה גם לילדים שלי, צריכים ללמוד אנגלית. כמו שהסנהדרין היו מדברים ב-70 שפות. לא, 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 זה שפה טמאה, אנחנו... לא, אז אני אומר, זה לא נכון. זה לא נכון. אם זו שפה טמאה, אם השפה הזו לא משמשת אותך להביא את דבר השם. אבל אם היא משמשת אותך להביא את דבר השם, אז למה שלא נהיה שם? למה אנחנו לא יודעים אנגלית? למה אנחנו לא יודעים צרפתית? למה אנחנו... העולם צמא לשמוע. אני... תראה כמה שנים אנחנו רוצים לתרגם את ספר הנבואה של הרב, ולהביא אותו לכל מקום בעולם. ואנשים רוצים וצמאים. הייתי במסע בוושינגטון, דיברתי על ארץ התנך, ודיפלומטים עמדו שם עם דמעות בעיניים כפשוטו. אבל אתה כשר, מה שוב אני... כל אחד, והוא אומר לי אחד הדיפלומטים, 20 שנה אני כאן סנטור בארצות הברית, ואף אחד לא מדבר בשפה הזו. אני שואל למה? וזה שם, וזה במשרד העבודה והרווחה, וזה במשרד... אין לך פינה. אתמול הייתי בכנסת, דיברה איתי מרב מיכאלי, אז היא דיברה על פגיעות מיניות, על איזשהו חוק. והיא אמרה, אנחנו במהפכה הפמיניסטית. אמרתי לה, אני כמעט מסכים איתך לכל מה שאת אומרת, חוץ מדבר אחד, היא אומרת לי, מה הדבר שאתה לא מסכים איתי? זה לא מהפכה הפמיניסטית. עוד לפני שהפמיניזם נולד, התורה באה ואמרה, כי כאשר יקום איש אל רעהו, רצחו נפש, כן הדבר הזה. אנחנו לא נמצאים שם, אנחנו לא מספיק נמצאים שם, אנחנו לא מספיק מחנכים את הילדים שלנו להיות שם, ואני חושב שגם בתוך עולם הישיבות, וגם נשים, צריכות להיות במקום הזה, שבו אנחנו לוקחים את ערכי בית המדרש, את ערכי התורה, ממשיכים איתם, כדי שלא נשחק באמצע הדרך, שלא נגיע לתוך המוסדות האלה, ונשכח את הרוח הגדולה. שנייה לפני השחיקה, אני רוצה לגעת בנקודה הזאת של איך להתמודד ואיך לפעול בפנים, אבל אני רוצה לשאול אותך, איפה ראית, אם אתה יכול להביא לנו דוגמה, כדי שככה נבין טוב את השליחות, איפה ראית שיש פקיד במשרד החוץ, דוגמה שהבאת, שהאמונה שלו, האג'נדה שלו, הערכים שאיתם הוא גדל מהבית, השפיעו לרעה, חסמו את מה שאתה רצית להביא, או עזרו לך להביא את מה שאתה רצית להביא. לפני שהמיכה ענה, יש לך תשובה, הוא כמו אמר לך. אם עצם העובדה שאנשי משרד, הפקידים של משרד החוץ, לא מדברים אמונה, והוא צריך להיות הראשון שמדבר על מדינת ישראל בעיניים של אמונה, זה אומר שהפקידים היו צריכים לדבר בשפה הזאת. הם לא מדברים בשפה, הם מדברים בשפה של כלכלה, אולי מעמד בינלאומי, דברים חשובים, אבל בסוף אנשים מחפשים את הנשמה. גוף בלי נשמה זה, כל אחד מבין שזה אצל בן אדם לא עובד. גם במדינה זה לא עובד. גם בשירות ציבורי זה לא עובד. אתה לא יכול לנהל מדיניות ציבורית מול העולם בלי נשמה. ולכן כשבא מישהו לדבר נשמה, כולם פותחים עיניים, מאירים עיניים, פתאום כולם רשים, וואו, סוף סוף מישהו עושה לנו הנשמה, אנחנו נחנקים מהעשן, פתאום יש אוויר צח. כלומר, ואני אסביר, אני רק אזק, והשר ידע להסביר את זה הרבה יותר טוב ממני, אבל בסוף, ביום יום, השר הגיע לביקור, הוא נסע לארצות הברית פעם בכמה חודשים, פעם בשנה, עמד ודיבר והביא את הרוח, אבל בסוף, ביום יום, הפקידים של משרד החוץ שנמצאים בשגרירות בוושינגטון, או במקומות כאלה ואחרים, הם אלה שעומדים בקשר יומיומי עם דיפלומטים מדינות אחרות, עם גורמי ממשל כאלה ואחרים, שבסוף הם צריכים להמשיך את המסר הזה שהשר דיבר בביקור החד פעמי שלו. אני לא רוצה לתת דוגמה ספציפית, כי אנחנו גם בשידור, וזה לא שייך עכשיו לתת דוגמאות. אני כן יכול לבוא ולומר שבמקומות שהייתי, אנשי משרד החוץ לא רוצו שנדבר על התנך, ולא רוצו שנדבר על יהודה ושומרון, ולא רוצו שנדבר על יהדות, רצו שנדבר על אינטרסים, מה שנקרא רחבים,
למצוא את המחנה המשותף הרחב, ולהפך, הם מאוד מאוד הזהירו אותנו, ואפילו ביטלו לנו פגישות, כשהם חשבו שאנחנו נדבר, נדבר בשפה יהודית, מה שנקרא לה, ולא בשפה בינלאומית. ולמעשה, בכל מקום שהייתי, כולם הופתעו לראות שהשפה היהודית יש לה, יש לה ביקוש גדול. מאוד מזכיר את סבא. מה? מאוד מזכיר את הסיפור של סבא, עם הנשיא הצרפתי, זק שירק. כן. שכולם אמרו לו, תדבר פוליטיקה קורקט, והוא דיבר אמונית, והנשיא הצרפתי, שלא היה כל כך אוהד ישראל, פתאום אף על עצמו, והביא לו מדליה. כן. אתה זוכר את הסיפור? גדלנו עליו. אני חושב שהכל מתורתו של סבא, וגם מתורתו של אבא. אנחנו הרבה פעמים, אולי בגלל הרבה מאוד שנות גלות, שכחנו להרים את הדגל של בשם אלוהינו נדגול, להרים את הדגל של הקדוש ברוך הוא. אמר לי דיפלומט, אמר לי, תקשיב, כמה ב... כמה ערים בארצות הברית קוראים להם שילו. שילו. מקום המקדש שלנו. מטורף, כאילו. הרבה מאוד ערים קוראים להם שילו. הרבה מאוד רחובות שהם ירושלים. ארצות הברית, ההיסטוריה שלה, מלאה וספוגה בתנך. אז הוא אומר, אז למה אתם לא מדברים את זה? למה כל פעם שאנחנו מדברים איתכם, אתם מציגים לנו את ה... את היחסים שלכם עם האסלאם, או דברים כאלה. דברו על עצמכם. כי יש כלל מעניין, כתוב שעל בית המקדש כתוב, בונים בחול ואחר כך מקדשים. כשרוצים להרחיב את בית המקדש, אז לא בונים אותו בקדושה. קודם כל, אתה מגדל פרה בחול, ואתה אחר כך מגיע למצב שבו אתה מקדיש אותה כקורבן. אדם רוצה לבנות איזה חלק בתוספת למשכן או למקדש, אז בונים את זה בחול, ואחר כך שזה מקדשים אותו. ככה היה המקדש של שלמה. אז גם ככה מדינת ישראל, קודם כל בונים בחול, בא בן גוריון, מדבר איתך בשפה של חול, למרות שמי שמתבונן פנימה, רואה שם הרבה מאוד אמונה. זה מפליא לומר על בן גוריון אמונה, או על הרצל אמונה, אבל באמת מי שמקשיב, לא צריך בשביל זה MRI, רק להקשיב טוב, אתה שרואה שם הרבה אמונה. אבל זה נראה בסוף חול, כן, הוא לא, הוא בסוף לא היה חול, הוא לא היה שומר שבת וכו'. זה נקרא בונים בחול, וגם השירות הציבורי נבנה בחול. עכשיו בא השלב של אחר כך מקדשים. אנחנו זוכרים שביידן בא ללחוץ יד, איך קוראים לה, זמרת ההיא, והיא אמרה לו שביהדות לא לוחצים יד לאישה. וכל העולם היהודי כאילו נסער וניגש, ודווקא הוא זה שהעריך את זה. זאת אומרת, אנחנו הרבה פעמים מתנצלים על האמונה שלנו. ובכל מקום בעולם שאני מסתובב ומדבר זה רק פותח. אנשים מחכים לשמוע את דבר השם. מה שאתה אומר זה לא רק שהמלכות צריכה קדושה, אלא הקדושה צריכה מלכות. אנשי הקודש צריכים לנהוג במלכות ולא ב... כן, ולא בחפיפות. ולא בחפיפות ולא בשפיפות. כי שם השם מקרא, אהבו גודל אלוהינו. תעשה את זה בגודל, אל תעשה את זה בשפיפות קומה. כן. אני חייב רק, אחרי שקיבלנו את, כאילו, את המנה הקדושה הזאת של, של האמונה והעמוד שדרה, לשאול אותך, כבוד השר, איך זה יורד למעשה? שוב, דיברת, הבאת דוגמה מזמרת, הבאת דוגמה מהדיבור שלך כשר, הרב דיבר על מה שהרב מרדכי אליהו כרב ראשי, אבל איך בסוף הפקיד הזה, הבחור שעכשיו יוצא מהישיבה וחושב על שליחות כפקיד במשרד החוץ, מה ההשפעה שלו, על דרך החיוב, איך הוא יכול לעזור לזה שהרוח האמונית הזאת תגיע למערכות השלטון, אם זה משרד החוץ בחוץ, ואם זה משרד הפנים, לא יודע, בעיריות אפילו פה בארץ. תזכור שמשרד החוץ, במשך 30 שנה, 3 עשורים, משנות ה-90 בעצם, משווק את הרעיון של שתי מדינות. משרד החוץ, אתה מדבר על הפקידים במשרד החוץ? הפקידים במשרד החוץ. ברמה הזו, זאת אומרת, אני לא מדבר רק על השכבת האליטה. ברגע שכל הפקידים, הוא אומר לך, תקשיב, נגיד שיש ממשלה ימנית, והממשלה אומרת לו, תורידו את ההסבר של שתי מדינות. והוא ממשיך, הוא אומר, תקשיבו, זה ההוראה שקיבלתי, אבל באמת אני מאמין רק בפתרון של שתי מדינות. אז מה שקורה בפועל, השדר שיוצא מדינת ישראל הוא שדר של כפיפות. כשאין לך את האנשים האלה שבאים ועושים סיורים, אתם יודעים שעד לא מזמן, בעיר דוד,
לא היו מגיעים האמריקאים להסתובב, כי זה היה שטח פלסטיני. כי אנשי משרד החוץ... ברמת הפקידות? ברמת הפקידות לא פתחו להם, ואמרו להם זה מסוכן להיכנס לעיר דוד, כי זה שטח פלסטיני. ויכול להיות ששר החוץ אפילו לא ידע מזה. אנחנו מדברים על ירושלים עיר הקודש. אנחנו מדברים על ירושלים המאוחדת. עד לפני, פחות מ... לדעתי, פחות מ-10 שנים, לא היו נותנים לאנשי משרד החוץ, אנשים שמייצגים את ארצות הברית, דיפלומטים מארצות הברית, להסתובב בעיר דוד, ואתה אומר, ריבונו של עולם, יש למישהו ספק שעיר דוד היא שייכת לנו? יש למישהו ספק שהמנהרות שם, שאתה מוצא שם את האפר של חורבן בית ראשון, הם שייכים לנו? והם קראו לזה שטח כבוש. ומי עשה את זה? הפקידים. שר החוץ לא היה לו מושג. הוא אפילו לא ידע מזה, כלומר, זה נעצר איזשהו פקיד, שהחליט שזה שטח פלסטיני, ושר החוץ אפילו לא ידע שהאמריקאים לא מגיעים לשם מהסיבה הזאת. כן, וזה מדהים, כי יש דיונים היום אצל הפקידות, איזה דברים צריך להתייעץ עם השר, ואיזה דברים לא צריכים להתייעץ עם השר. ככה. כן, איזה דברים אנחנו צריכים, כאילו, הפקידים צריכים לעלות, והמסקנה שלא הרבה, אם בכלל. זאת אומרת, התפיסה באה ואומרת, אנחנו נקבל את ההחלטות לבד. אנחנו נקבל את ה... אנחנו יודעים הטוב למדינת ישראל, ולא השר שזה מקרוב בא ו... ולשיטתם... עוד יומיים ילך אולי. מה? יכול להיות שמחר בבוק. ולכן הם מנהלים את המדיניות בעצמם. יש חשיבות מאוד גדולה שלצד המנהיגות הפוליטית, אנחנו נפתח מנהיגות אמונית בפקידות, משילות בממשלה, ונפתח פקידות אמונית בכלכלה. אנחנו אומרים את זה כל הזמן, מקדש מלך, עיר מלוכה. אנחנו צריכים לדבר על מלכות. אנחנו לא יכולים להשאיר את המלכות לאנשים שהם לא מאמינים בקודש שבה המלכות. אני חושב שזה ממש ממש קריטי. התנערי מאפר קומי, לבשי בגדי, תפרטך עמי. אי אפשר להישאר בעניות הזו, אי אפשר להישאר בתפיסה שהיא באה ומשאירה אותנו רק בתוך השטייטל ובתוך בתי הכנסת. אגב, פה בניגוד להרצל. כי הרצל אמר, אנחנו ניתן ליהדות, נשאיר אותם בבתי הכנסת. לא, היהדות היא לא יכולה להישאר בבתי הכנסת. היהדות היא לא דת. היהדות היא חיים. היהדות היא תפיסת עולם. והיא צריכה להגיע לכל מקום שאנחנו יכולים להשפיע בו. כמובן, באור. ואיזה כישרונות. בחור שעכשיו חושב על ה... שמע את הדברים שלך, אמר, יאללה, אני רוצה להשפיע במקום הזה. איך הוא יודע אם הוא מתאים או לא? איזה כישרונות צריך? יש איזושהי תחושה לפעמים שכאילו מה שנקרא, יש שם תותחים כאלה שאני, שגדלתי בישיבה תיכונית, זה, ולא עשינו, אין לי מספיק כישרונות לזה. קודם כל צריך שאיפה לגדלות. צריך כל הזמן לומר לעצמך, אני צריך לגדול. אני צריך לגדול, אני צריך להיות מצוין, אני צריך להיות טוב. דבר שני, אני חושב שהכישורים שאני רואה היום בשירות הציבורי, הם לא רחוקים בכלום מכישורים של בחור ישיבה. רק צריך לחשוב בראש גדול. צריך לחשוב בתפיסת עולם גדולה. צריך לשאוף, צריך לחלום. לצאת מהעניות שיש לנו, כאילו, זה עניות בדעת, זה לא עניות בפועל. שנות כל הכישורים להגיע לכל עמדה. אם זה משרד החוץ, אם זה משרד הכלכלה, אם זה חשבות, אם זה מנהל פרויקטים, בכל תחום. אני חושב שאנחנו לא נופלים מאף אחד, בחורי ישיבה לא נופלים מאף אחד, וכן, אני רואה בזה שליחות, בעיניי לא פחות חשובה מאשר להגיע לצבא. זה ממש פיקוח נפש. כלומר, שאתה כשר, הסתוברת במסדרונות הממשלה, מסדרות ממשל במקומות אחרים בעולם שהלכת לבקר, ראית שבסוף האנשים שמנהלים את המדיניות הציבורית במדינת ישראל, הם לא, זה לא איזשהם כישרונות, זה לא איזשהו אנשים שבאו מאיזשהו... עולם אחר, אלא זה משהו שכל בחור שעכשיו גדל ב, לא יודע, בבית אל, ולמד בישיבה תיכונית בירושלים. בבית אל, באשדוד, בדימונה, בכל מקום אחר בעולם, בארץ, בקריית שמונה, אין שום דבר שאני מוצא היום בפקידות, שלא יכול להיות בשום, באחד מהמקורות שהזכרתי. זה רק בראש. הכל בראש, הכל יכול להגיע, להשתנות, הכל יכול, להפך, אני רואה הרבה מאוד יתרונות לבחור ישיבה, שמגיע עם אידיאלים ומגיע עם מסירות נפש שלו, את המסירות נפש הזו צריך להכניס ולהחזיר אולי, גם בתוך השירות הציבורי, ואני רוצה לומר עוד נקודה. חייבים לשמר את זה. אין דבר כזה, למדתי תורה בגיל 20, 22, זה מספיק לי לכל החיים. צריך כל יום,
כל שעה, להיות בקשר עם רב, להיות בקשר עם בית מדרש, להיות בקשר עם חבורה שמקיפה אותך ומקדמת אותך רוחנית. עשה לך רב כפשוט, אתה לא יכול להיכנס למערכת הציבורית, בלי שאתה עושה לעצמך רב, אחרת אתה בקלות ילך לאיבוד. יהיו ימים ש... כי מה? כי זה מערכת מאוד שוחקת, כי השיח הוא הרבה מאוד שיח של אינטרסים, והשיח הוא שיח של כסף, הוא לא שיח רק רוחני, זה לא שיעור באמונה, וזה לא... זה יכול בקלות לשחוק אותך, ולכן אתה צריך כל הזמן להיות מחובר למקור מים חיים, למקווה טהרה, למקווה שמרים לך את הרוח. יש איזה פסוק מעניין, שאני כשקראתי אותו, זוכר, אני לא קראתי אותו, כל פעם שאני קורא את הפסוק הזה, אני עומד נדהם מחדש, כי זה מפליא, סוף דברי הימים א' כתוב, וישב שלמה על כיסא השם למלוך תחת דוד אביו, ויצלח וישמעו אליו כל ישראל. שלמה יושב על כיסא השם, מבהיל, כן? וההמשך הוא, לא רק ויצלח וישמעו אליו כל ישראל, וכל השרים והגיבורים, וגם כל בני המלך דוד, נתנו יד תחת שלמה המלך, ויגדל אדוני את שלמה למעלה, לעיני כל ישראל, ויתן עליו הוד מלכות, אשר לא היה על כל מלך לפניו על ישראל. זאת אומרת, כשמלך יושב על כיסא ראש הממשלה, או על כיסא לא יודע מה, אז זה מסלול מסוים. כשהוא מודע לעובדה שהוא יושב על כיסא השם, הוא יושב על כיסא השם, זה נתפס בכלל, המשפט הזה. אבל זה פסוק מפורש. כמו דוד, תחת דוד אביב, אז מצליח, ושומעים עליו כל ישראל, ואנחנו יודעים שלשלמה, העולם כולו עמד נדהם מול עוד המלכות שלו היה, לא היה לכל מלך לפניו על ישראל. זאת אומרת, יש, כשאתה מדבר בשפה, לא רק מדבר בשפה, אתה חש את את השליחות האדירה הזאת. זה, תראה, כשהיינו בצבא, היינו עכשיו ביחד, הסתובבנו, ראינו את כל החיילים, אתה רואה את המגדים, את המחלטים, את כל הדתיים, בני תורה, אתה גם רואה את העבודה שלהם. כשאני הייתי בגיל תיכון, לא היה דבר כזה. לא היו כאלה, אמרנו, מה? מי סמל ומעלה זה רק חילוני. קצין חילוני זה בכלל דמיון. אני זוכר שפעם הייתי בקורס בד אחד, ראיתי 60% מבד אחד דתיים, הייתי בשוק. מה, לא אמרתי, אבל זה... בסוף אתה רואה את ה... אתה רואה שאפשר. אפשר להגיע להם, אפשר גם, ובעזר השם להגיע הלאה, כן? אותו דבר בשירות הציבורי. חייבים להבין, זה לא רק להגיע לבית המשפט העליון או לבית משפט רגיל. יש תקרות זכוכית שצריך לשבור אותן, ושברנו אותן, וצריכים לשבור אותן גם פה, בשירות הציבורי. במשרד האוצר, במשרד הפנים, במשרד התחבורה, בכל המשרדים האחרים. איך הרב נשארים אבל עם העמוד שדרה, גם כשאתה נכנס לתוך מערכת שוחר בצבא, הרב הבינו את הדוגמה קודם, בצבא כל הזמן... כתוב מפורש בתורה, מה זאת אומרת? מלך צריך ללכת עם ספר תורה צמוד. אתה הולך עם תפילים שיש שם שתי, ארבע פרשיות, מלך הולך עם ספר תורה פלם עליו, כל הזמן, בביתו וזה, ובחוץ. מה זה אומר בפועל? לשים חומה שתיים מקרא בתיק, זה ישמור עליי שאני לא יהפך להיות פקיד שחוק? אז כמובן שזה, הרמב"ם אומר על ה... ולא יסור לבבו. על לבבו צוותי התורה. זאת אומרת, הנקודה היא לא הטכני שלה אם יש לו ספר תורה על היד, אלא הלב שלו. התורה הקפידה על הלב שלו, שלא יסור לבבו. שהלב שלו יהיה במקום הנכון. כן? היו מלאכים שטכנית עשו את העבוד, כל התצוגה. וזה לא נכון. צדקיה הוא כתוב שקיים את כל התורה כולה, בסוף בפועל הוא התנהל הפוך. מלכותית הוא התנהל לא נכון. הוא הביא חורבן על עם ישראל. כן, לכן קראו לו צדקיהו, כי מצד אחד הוא היה מפונפן, הכל לפי הספר, אבל זה היה הכל חיצוני. מהותית, זה לא היה שם, הוא לא היה, הוא ידע מה אומר ירמיהו ועשה הפוך. ידע מה השם אומר ועשה הפוך, לא לו את המלכות. דווקא, אבל מתוך המקום הזה שרוצה מלכות, הרבה פעמים יש, רואים את זה גם בצבא, אבל גם בשירות הציבורי, שאנשים רואים שהמקצועיות והמלכות ולעשות את הדברים כמו שצריך באמת,
מה שנקרא, זה נמצא אצל השמאל. אתה רואה את הקרנות האלה שלוקחות את החבר'ה בשירות הציבורי למסעות בחול, והם נפגשים עם אנשים שבאמת ברמה המקצועית, ברמה כאילו הטכנית, יודעים לעשות את זה בצורה יותר מקצועית אולי ממה שאנחנו מכירים, או ממה שפקידים שמחוברים לקודש, לפעמים עושים את זה בצורה לא מקצועית, לוקחים אותך למסעות בחול, ולוקחים אותך לקורסים מיוקרתיים, ולוקחים אותך לכל מיני מקומות כאלה, ואתה נמצא בתוך איזושהי סביבה, שכאילו אתה רואה, אתה אומר, אם רוצים לעשות דברים כמו שצריך, בוא ניישר קו עם ה... קודם כל זה לא רע ללמוד מהם, אבל יש היום בתוך הימין הרבה מאוד קרנות שעושות את הדברים האלה, בצורה לא פחות טובה, שהשמאל יכול רק ללמוד מהם. אבל אני רוצה לומר ולהזכיר, השמאל שולט במדינת ישראל, אני לא מדבר על השמאל הרגיל, על השמאל הזה, אני על השמאל הפרוגרסיבי. המצאות הקרנות האלה לא מעט זמן, ועדיין העם נשאר בריא וטוב, ומכיוון שאנחנו הולכים עם האמת שלנו. אני לא מחלק את זה היום, אני לא מחלק את זה לשמאל וימין. אני חושב שהשמאל נמצא איתנו, השמאל הוא שמאל, הוא שמאל אמוני. הבעיה היא בעיקר בצד הפרוגרסיבי. וכיוון שהבעיה היא בצד הפרוגרסיבי, הערכה שלי שרוב העם איתנו ורוב העם בריא. ואנחנו כמובן צריכים להיות מספיק מקצועיים בשביל לעשות את זה בצורה לא פחות טובה מהם, אבל אנחנו גם עושים את זה. אני רוצה להגיד לך תודה רבה, כבוד השר, על השידור הזה ועל השליחות שנתת בליבנו. אם אפשר לבקש מהרב ברכה למי שרוצה עכשיו לצאת לשליחות מסוימת, לשליחות ציבורית. גם ברכה גדולה לכל מי שרוצה לבנות את המלכות, מלכות בית דוד, בצורה הנכונה. אז ברכה גדולה לכל אלה שרוצים לבנות את המלכות. וגם יש מה שנקרא חיי עולם וחיי שעה. וגם עד שתיבנה מלכות בית דוד, כל יום בשירות הציבורי, יכול להיות תרומה למדינה הרבה יותר נכונה. סוף סוף מדינת ישראל צומחת. תזכרו איך הייתה לפני 76 שנה, ותראו איך היא היום. היא צומחת בזכות אנשים שעושים את העבודה. מברך אתכם שגם אתם תהיו חלק מצמח דוד עבדך מהרת עצמך. חזקו וימצו. אמן ואמן. תודה רבה. תודה רבה למורנו ורבנו הרב שמואל אליהו על השידור הזה. תודה רבה לכבוד השר עמיחי אליהו, שר המורשת. תודה רבה לכל הצוות הטכני, לנוירה בנור, לצוות האולפן ברדיו גלי ישראל. תודה רבה לכם המאזינים, שיהיה לכולם שבת שלום, שנזכה לראות מלכות בית דוד חוזרת במלוא עוזה וגאולה שלמה במהרה בימינו אמן. שבת שלום ולילה טוב לכולם.